האויב הכי גדול של הזקנים בישראל זה הפנסיה. ברגע שאדם, ומחקרים מראים את זה, ברגע שאדם אין לו תעסוקה משמעותית, זה הגורם הכי משמעותי שגורם לדמנציה ולמחלות. אתה מציע להעלות את גיל העבודה, גיל הפרישה? א', כמובן, לא לחייב אנשים לפרוש, ומנגד, אלה שכן פרשו, לעודד אותם ולאפשר להם לתעסוקה משמעותית. אנחנו ביד שרה, יש 7,000, יותר מ-7,000 מתנדבים, אנחנו רוצים עוד מתנדבים, אנחנו לוקחים מתנדבים, דואגים להם גם למערך של השמה מקצועית, אנחנו אומרים למדינה, בואו תפנו אלינו אנשים להתנדב, אנחנו נדאג להם, אבל לא מצליחים לייצר את החיבור הזה עם אותם מיזמים נפלאים שהמדינה עושה, רק לא מתחברת. איפה תשימו יותר מ-7,000 מתנדבים? יש לנו כרגע 7,000 ואני יכול לגייס עוד אלפים. יש לך מקום בשבילם? יש לי מקום בשבילם. כן, יש לנו 123 סניפים. אחד הדברים הנפלאים שרואים כשבאים ליד שרה, שאנשים מתנדבים, עובדים שם קשישים, ורואים כמה הם יצירתיים וכמה הם מקבלים. כן, כבוד.